בואו רגע, ככה בינינו. נדבר עלינו. אנחנו עם עם נטייה לפלגנות. תמיד היינו. מצד אחד זו חולשתנו, אבל מצד שני, סוד קסמנו. כי למלא אותה הפלגנות, יש הטוענים שלא היינו שורדים אלפי שנים. שעה שסביבנו, עשרות עמים נכחדים ונעלמים. אנחנו מושכים את השמיכה בחוזקה ובעיקשות. כל אחד לכיוונו. עד שלבסוף היא נקרא ונפאר בחור. ורק אז אנחנו מתכנסים, מתאחדים ומנסים בכוחות משותפים לתקן ולתפור. זה מה שאנחנו יודעים, מאז ומעולם. בעת צרה, להתאחד. אבל יש עוד משהו שיכול ללכד, לאגד ולאחד. משהו שלא מצריך מלחמה או אסון. ולמשהו הזה, חברים, למשהו הזה קוראים חזון. למזלנו, תמיד בשעת צרה נשלח לעמנו מנהיג שיודע להקנות לכולנו תחושת מטרה, תחושת שליחות, כזו שכל כך שווה לחיות למענה, ששווה אפילו למות. אז היה לנו חזון הארץ המובטחת, ואחרי הגלות, חזון שיבת ציון, ועלייה, והתיישבות, ועבודה עברית, והקמת מדינת לאום יהודית, עם צבא חזק, ריבון והמנון. וכנגד כל הסיכויים, בסוף הגענו, התבססנו, התעצמנו, התקדמנו, תעשרנו וגם השמנו. והכל בזכות החזון שהוצב. אבל רגע, מה עכשיו? מה עכשיו? כי הרי עם, עם נטיית פלגנות כמו שלנו, לא יכול סתם כך לחיות, ליהנות ולהסתדר. כי בהיעדר חזון, מטרה משותפת גדולה, הוא ישר מתחיל למחות, לסנור, ולקטר, להתכתב, להיחלש, להיפרד, להתפזר ולהתפורר. ובכדי לאחדו מחדש, כי כולנו הרי מבינים שכוחנו באחדותנו. דרוש מנהיג חכם, מרחיק ריאות ונבון. מנהיג שידע להציב מולנו מטרה נעלה, ולא סתם מטרה. אלא כזאת עם חזון. כי מנהיג שלא יסכיל להציע חזון, להלהיב אותנו לגביו. ירתום את כולנו אליו. סופו, שיאבד את אמון אזרחיו. כבר אמר שלמה המלך, החכם באדם. באין חזון, ייפרע עם. בקיצור, למען עתידנו ומעל הכל, למען אחדותנו, דרוש חזון או אסון. אני מעדיף כמובן את הראשון. ואתם, מכירים מנהיג כזה שיש באמתחתו את המתכון?